המרד הערבי והשפעתו על היישוב היהודי ועל האוכלוסייה הערבית בשנים 1936 עד 1939. המרד פרץ בשנת 1936 והסתיים לאחר דיכויו על ידי הבריטים בשנת 1939. הסיבות למרד הערבי הן: 1. האוכלוסייה היהודית בארץ ישראל גדלה בצורה משמעותית בעקבות העליות. גידול זה עורר חשש בקרב האוכלוסייה הערבית שהם יהפכו למיעוט וכי היישוב היהודי קובע עובדות בשטח ומקים יישובים חדשים. 2. כלכלת היישוב היהודי בתחומי החקלאות, התעשייה והמסחר התפתחה מאוד. הדבר עורר את קנאתם של הערבים שהם לא התפתחו באותו קצב, למרות שגם הם קיבלו משאבים מהשלטון הבריטי. 3. שינויים מדיניים שהתחוללו בארצות ערב. בארצות ערב הוקמו מדינות ערביות. הדבר עורר את תחושת הלאומיות של ערביי ארץ ישראל. גם הם שאפו לעצמאות בעקבות אחיהם. 4. תחושת ההנהגה הערבית כי השלטון הבריטי הוא פרו-ציוני ונגדם, לאור כל ההצלחות של היישוב היהודי. מהלך המרד. בתחום הכלכלי, הערבים פורצים בשביתה שכללה: מנעו מהפועלים הערבים להגיע לקטיף ביישובים היהודים, שיתוק תעשיות שהיו מבוססות על פועלים ערביים, סגירת נמל יפו, בכך מונעים מסחורות של היישוב היהודי להוציא את הסחורות לחו"ל, בעיקר ענף החקלאות ניזוק. בתחום הביטחון, יישובים יהודים נמצאים במצב של איום מתמיד מצד כנופיות ערביות שפורצות את גדרות היישובים, הורסות יבולים, שורפים שדות ומחסנים בהם נשמרת התוצרת החקלאית, פגיעה בכלים חקלאיים, פגיעה בנפש של איכרים יהודים שיוצאים לעבודתם בשדות. השפעת המרד הערבי על היישוב היהודי ועל האוכלוסייה הערבית. כלכלי. היישוב היהודי החל לעבודה עברית בכל הענפים, נרשם גידול בתוצרת החקלאית של היישוב, הנתקות מהתלות בפועלים ערבים ובתוצרת חקלאית של המשק הערבי. לכן נפתח נמל תל אביב. היישוב הערבי, השביתה הממושכת גרמה להרעת המצב הכלכלי של הפלאחים, בעלי המלאכה, פועלים וסוחרים. תמונות מהנמל החדש. בתחום הביטחוני, יישוב יהודי, מתחזק הקשר עם הצבא הבריטי, הנהגה הצבאית היהודית זוכה לקבל אימונים ועזרה מהצבא הבריטי, מוקמת יחידת נוטרים, מעין שוטרים יהודים בצבא הבריטי, פלוגות האש בפיקודו של צ'ארלס וינגייט, וכן יחידות לא חוקיות כמו הנודדת, ויותר מאוחר הפוש, פלוגות השדה של יצחק שדה. היישוב הערבי, כנופיות מקומיות וכנופיות מארצות ערב מתארגנות להתקפות על יישובים יהודים, על כלי רכב ועל הבריטים. מדיני, מבחינת ההנהגה של היישוב היהודי, הוועד הלאומי דוגל במדיניות של הבלגה, האצ"ל מתנגד למדיניות זו, דוגל בהתקפה נגד כנופיות ערביות, הגנה מצטרפת יותר מאוחר למדיניות זו, הנקראת היציאה מן הגדר. קרב היישוב הערבי, הוועד הערבי העליון ובראשו המופתי מנהיגים את המרד, הוועד מוכרז כארגון לא חוקי על ידי השלטון הבריטי, המופתי מודח וההנהגה נחלשת. התיישבות וקרקעות. יישוב יהודי, מוקמים יישובי חומה ומגדל, יישובים המבוססים על מעט מתיישבים המקימים יישובים בן לילה, המוקפים בחומה ובעלי מגדל שמירה, הכל כדי לקבוע עובדות בשטח. בנוסף מתבצעת רכישת אדמות. ביישוב הערבי, ערבים מוכרים אדמות ליהודים בגלל המצב הכלכלי הקשה, ויש גם עזיבה של ערבים מהאזור. מדיני, מבחינת הקשר עם הבריטים, היישוב היהודי יש קשר ביטחוני עם בריטניה לצד התרחקות בצד המדיני, שמגיע לכך שפורסם הספר הלבן של 1939 המורה על הקמת מדינה ערבית שבה מיעוט יהודים. היישוב הערבי, מחריפים היחסים עם בריטניה, אך עם זאת אינטרסים בריטים ערב מלחמת העולם השנייה מובילים את בריטניה לפשרה ולפרסום ספר לבן שהוא לטובת הערבים. זוהי מפת החלוקה, תוכנית של ועדת פיל, פורסמה ב-1937.